בדעת יש פתגם, נראה תכף שמה שנעשים כנגד הדעת ומה שנעשים כנגד חסד וגבורה זה שתי שמועות של הרבי הקודם, שיש קצת עימות וניגוד ביניהם, כאילו אחד סותר את השני. הרבי הקודם אמר שהוא קיבל מהמגיד, וזה דווקא הוא מסר את זה, וזה ודאי זה עבר מדור לדור, אבל אף רבי באמצע לא אמר את זה. והוא גילה את זה שאני קיבלתי רבי מפי רבי עד המגי ממזריץ', שמה זה קליפת עמלק. שקליפת עמלק זה אף על פי שהאדם מתבונן, שחסיד מתבונן ומאיר אלוקות במוחו, זה הביטוי, יש לו אור של אלוקות במוחו, אם זה לא גורם להתפעלות הלב, זו קליפת עמלק, זה עמלק. עכשיו, ידוע בכל דרושי החסידות שעמלק הוא בין המוח לבין הלב. עמלק, עמלק לשון מליקה, מליקה שחותכים את הראש מהגוף בצד האורך, שהוא מפריד בין המוח לבין הלב. הוא לא נותן להתבוננות לרדת. אבל כאן החידוש הוא, החידוש זה כמה, מהי החוויה של המוח, שזה לא מודגש בשום מקום שמסבירים את העניין של עמלק. כאן החידוש הוא שיש אחד שיושב מתבונן והוא מואר, הוא מואר לגמרי, הוא לא מואר במוח שלו, יש לו אור גדול, אור אלוקים גדול. ואם, אבל אם הדבר הזה, החוויה הזאת של האור האלוקי שמאיר אצלו במוח, זה לא עובר את מיצר הגרון לפעול התפעלות מורגשת בלב, זה המדק. עכשיו אנחנו, זה קורטיר, קודם צריך להרוג את המדק, אז זה הכל יהיה בסדר. המדק זה ספק, כנראה שיש לה איזה ספק. בכל אופן, הדבר הזה זה פגם בספירת הדעת. עכשיו, המלאק זה הקליפה שכנגד הדעת, והדעת זה מה שמקשר בין המוח לבין הלב. זה פשוט שעבור את הזה, זה הדעת. עכשיו, בדעת, נאמר את זה בקיצור, בדעת יש טרין איטרין, שזה שורש האהבה ושורש העירה, שורש החזר ושורש הגבורה. אז כדי שהדעת תהיה מתוקנת, זה לא מספיק שיש אור אלוקי בסך, צריך שזה יודיד אהבה ועירה שמתקיימות בלב, בנפש. ואחרת הדעת פגומה, ואם הדעת פגומה זה נקרא המלאק.